אני מבין שנטע מצביעה פעם ראשונה. נכון. פעם ראשונה שלה בקלפי. היו קצת חילוקי דעות מאחורי הפרגוד. נכון. היה לה קצת דילמה, התלבטה בין הפתקים, אי הסכמות בינינו גם, אבל הצלחנו להתגבר על זה. הגעת להצביע מוקדם, אני מבין שמתוך חשיבות האירוע, ההליך הדמוקרטי. בוודאי. כולם חייבים לצאת להצביע. זה חשוב. שכולם, שדעת כולם תשמע. מה הלאה, איך הם מבלים את השבתון הזה? טיול. יש יום יפה, מזג אוויר טוב. נצא לטייל קצת. תגידי ביי ביי. ביי. אין מועמד ראוי, באמת, ב-100% שיהיה ראש ממשלה. עם כל הכבוד לבני גנץ ויאיר לפיד, הם המתמודדים המובילים נגד בנימין נתניהו, אבל אני אישית, לפי דעתי אישית, אני לא חושב שיאיר לפיד מתאים להיות ראש ממשלה. זה הדבר הראשון שגורם להיות אחוז הצבעה נמוכה. והדבר שני, אם אנחנו צריכים להתייחס לאחוז הצבעה נמוך בקרב האוכלוסייה הערבית, זה בגלל הסדק שנגרם בין הרשימה המשותפת שגרם להיות שתי מפלגות, ואנחנו בתור ערבים, כאילו בתור מיעוט שאנחנו כולם רוצים מאוחדים, אז מעדיפים שיהיה מפלגה אחת שתייצג את כל האוכלוסייה ביחד. ולשאלה החשובה באמת, אחרי שהצבעת, מה תעשה ביום החופש הזה? אני הולך לישון. אני הולך לישון, טוב טוב, כן. ולמה הבחירות כל כך גורליות מבחינת זה? כי אני חושבת שאנחנו נמצאים על איזשהו סוג של פרשת דרכים, ואני חושבת שהגיע הזמן להחליף את השלטון, אז זו הדרך שלנו. אתה מתלווה לאימא בהצבעה, נכון? כן. מה, תספר לי איך ההרגשה לבוא, להיות איתה בקלפי, זה מעניין אותך בכלל? כן. מה אתה יודע על הבחירות? מה אתה יכול לספר לי? כמעט הכל. מה למשל? לא יודע. מי המועמדים מובילים? גנץ וליכוד. ובעד מי אתה? אני גנץ. למה? לא יודע, אני מסכים עם הדעות שלו. כן? כן. עברת על הדעות שלו? קצת, אבל אז ראיתי את המצב והפסקתי. אני בעד ביטחון ואני רואה את הפריחה שיש לנו פה, ואני רואה את השוק החופשי ושמיים פתוחים ואנשים חיים פה טוב. אין שום סיבה להחליף, ממש לא. הייתי נותנת לגץ עוד קצת להשתפשף, הוא בן אדם ראוי, הוא בן אדם מאוד מאוד טוב, אבל שילמד קצת. ומה את הולכת לעשות ביום חופש הזה? איך מנצלים אותו אחרי שאת הולכת להצביע? קצת ללכת לים, קצת זה, אבל קודם כל לממש את הזכות שלנו להצביע. אז אני מבינה שאת הסבתא שבאה עם הנכדים להצביע. נכון, צריכים לראות מה זה דמוקרטיה. ומה, איך ההתרשמות עד כה של הילדים? כיף. מה, לקחתם את הפתק מאחורי הפרגות? תתאר לי מה עשיתם. לקחנו את הפתק, ואז סבתא צילמה שסבא הכניס. ולאן אתם הולכים עכשיו? לשדה, לשדה ב... לצלם לדבר. את הפרחים של האביב. אבל אני אצלם. כולנו אצלם. תגידי, והבחירות האלה כמה גורליות הן מבחינתך? נראה מה יהיה התשובה, מה יהיה התוצאות. אולי לא ישנה שום דבר, אבל נחכה ונראה. חשוב תמיד להצביע. אני ממליצה לכולם, הולכו להצביע, לא חשוב למה. שמחנו להגיע להצביע מוקדם, היה לנו את הכבוד להצביע אחרי הנשיא ריבלין, ואחרי זה אנחנו מתכוונים לטייל קצת. מתלבטים אולי בין הגן הבוטני בירושלים, אולי לנסוע לים, קצת לתפוס שמש, גלים. כבר תכננתם הרבה זמן מראש, מה תעשו ביום השבתון? האמת שדיברנו על זה לא מעט, זה מאוד מרגש שיש יום כזה חופשי באמצע השבוע, ששלושתנו גם ביחד בבית, אז כן, דיברנו על זה קצת, השתעשענו במה אפשר לעשות ביום הזה. והאפשרות, כמו שאמרת, זה ללכת לים או לאן, לגן הבוטני, נכון? ומה תבחרו בסוף? תכף נראה מה שהיא תחליט בעצם. מה שהקטנה תחליט. גם לה יש זכות הצבעה. זה יום גדול, נראה לי שיהיה מהפך. הרגשה שלי. מה אתה עושה אחרי הקלפי? נהנה עם המשפחה, ארוחת בוקר, טיול. באתי להצביע, באנו לעשות שינוי. אנשים בוכים ומתבכיינים כל השנים, וזאת ההזדמנות לעשות משהו, לשנות, לחיות יותר טוב. אפשר לחיות יותר טוב, זה אפשרי. צריך להצביע. אוקיי, ויש לכם תוכניות להמשך היום אחרי הצביע? כן, מצביעים והולכים לים. אבל הבת שלי היא בכלל, היא לא רוצה שינוי, היא מבחינתה רוצה להמשיך ככה. רונה, את רוצה להצביע? לא רוצה להגיד למי את מצביעה?
היא כל היום אומרת לי, רק ביבי, רק ביבי. שמח היום מהיום הזה, ואני מקווה שסוף סוף נעשה שינוי. אתה מצביע פה בקלפי, הקלפי שגם כן בנט לפני איזה שעה הצביע, יש התרגשות מזה? אין התרגשות. זה כבר לא פעם ראשונה שאני מצביע, ומקווה שהפעם נצליח. כל מי שמצביע משפיע. אוקיי. ואני לא שואלת לך למי הצבעת, אבל מה את הולכת לעשות בהמשך היום הזה? לבלות וליהנות. הצבענו כבר. כן, איך התחושה? מעולה. אני לא שואלת לך למי הצבעת, אבל... נכון הצבענו, דניאלה? הצבענו. פעם ראשונה שאת מצביעה? פעם שנייה כבר. והאבא הצביע טוב? סתם שאלה ככה, מה אתה הולך לעשות בהמשך היום, יום חופש, כל זאת? סידורים, על האש עם חברים, להנים את זמנם של הילדים, ולעבוד בערב. אני בחרתי בכחול לבן. אתה בחרת בשבילו? ומה עכשיו אתם יכולים לעשות ביום הזה? אנחנו הולכים לבית קפה.